מה קורה חברה כאן ליאור, והיום אנחנו בסרטון חדש, והיום זה העיצוב השני שלי שהכנתי לערוץ בשם אייסקיול. וואו, כמה זמן לא אמרתי את המשפט הזה, פשוט הייתי בטיול שנתי ובאמת לא יצא לי לעלות כל כך הרבה. אבל חזרתי לפני יומיים ובאמת עבדתי על האינטרו הזה בשבילכם, ואני מקווה מאוד שתהנו ממנו. באמת הערוץ של אייסקיול יהיה בדסקריפשן, תעשו לו סאב וגם לייק אם אתם רוצים, כמובן הכל בחירה שלכם. דבר אחרון שרציתי להגיד לכם זה שבקרוב מאוד יעלה וילוג מהטיול השנתי, אני מאוד מאוד מקווה שתהנו ממנו. זה יהיה קומנטרי משולב עם קטעים, אתם תראו מה זה יצא, זה לדעתי זה יצא די נחמד, גם האינטרו יצא די נחמד. תרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים על זה, מאוד מאוד חשוב לי שתשאירו תגובה ולייק אם אהבתם, ותודה רבה לכם, יאללה ביי. Check this out.